יש קליפה ירוקה. עכשיו, אם הפלח שלכם נגיד הוא צהוב, שיהיה ממש מפוצץ, אתם לא תמצאו איפה לשים עוד את כל מה שיש לכם. אושר של פרח. יכול לעשות פרח מהקיוי. יש כאלה שמקלפים אותו ויש כאלה שלא, ואז אוכלים בקפים. הייתה לנו היום סדנת פירות, הדבר הכי יפה שראיתי בחיים שלי. היה ממש כיף. מלא עוגיות. הזמנו את יעל לאחר צהריים מהמם של גיבוש צוות המנהלה שלנו. תודה רבה, היה מקסים, טעים, כיפי, מובן, אין עליי. אני ציון ממעלה אפרים. הסדנה הייתה מאוד יפה ונעימה. זו פעם ראשונה שאני מצליח לעשות דבר יפה בזכות המדריכה היפה.